שלום חבר הכנסת מוסי רז. אנחנו פונים אליך בעיצומם של ימים קשים בישראל, ומבינים שהעיתוי לא מושלם. עם זאת, עד יום רביעי הקרוב, יש חלון הזדמנויות שעומד להיסגר. לקדם בחירת נשיא ראוי ומודע, שבכוחו לשים בראש סדר העדיפויות הלאומי את הטיפול במשבר האקלימי אקולוגי. יוסף אברמוביץ', יזם ופעיל אקלימים המובילים בארץ. מועמד לפרס נובל לשלום, איש בעל שיעור קומה וחזון אקלימי שיוביל את המדינה שלנו למקום שהיא צריכה ויכולה להיות בו מבחינת ההתמודדות עם המשבר הקיומי של דורנו. מאבות המייסדים של תעשיית ייצור החשמל הסולרי בישראל ומחלוצי התחום בעולם. מוסי רז. כמי שמודע לדחיפות הטיפול במשבר האקלימי אקולוגי, אנחנו מבקשים את חתימתך ואת העברת הבקשה לשאר חברי עשייה. האינטרס המשותף של כולנו הוא טיפול אחראי, עמוק ובהול במשבר האקלימי אקולוגי שמאיים באופן ממשי על האנושות כולה. בכל זמן אחר, הבחירה לנשיא המדינה הייתה יכולה להיות מונעת משיקולים פוליטיים. אבל עכשיו אנחנו לא בזמן אחר. עכשיו אנחנו בנקודת זמן היסטורית וקריטית. מדענים בכל העולם אומרים שאם לא נפעל עכשיו, אי אפשר יהיה לתקן בעתיד. עבור הדור שלנו, זה עכשיו או לעולם לא. בחירת יוסף אברמוביץ' לנשיאות זו הפעולה החשובה והמשמעותית ביותר שאתם, כחברי כנסת, יכולים לעשות למען העתיד שלנו כבר היום. זה בידיים שלכם.